היום נשאל אתכם, מדוע לילדים קוראים משיחי? הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. היי, הנה דוד יעקב. יושב ומסתכל על העוברים ושווים. אני יכול רק לתאר לעצמי כמה הוא ישמח כשאבוא לבקר אותו בהפסקת הצהריים. הוא יהיה ממש מופתע לטובה. ברלה, כמה נחמד לראות אותך. בדיוק ישבתי במרפסת והסתכלתי לרחוב. בוא שב איתי כמה דקות ונהנה יחד מהאוויר הצח. וואו, יש כאן נוף נהדר. בהחלט, אתה רואה? הנה, האטום עם האקל. הוא עושה כאן האקל כל יום. אטום עם האקל? מי זה דוד יעקב? אני קורא לו אטום עם האקל, כי הוא תמיד מזמין אותי לכינוסי האקל שהוא מארגן. הוא לא מפסיק לחשוב על האקל. ממש תענוג לראות את זה. הבנתי. ומי זה? זה רב מבצועים. הוא מארגן את הפעילות של טנקי המבצועים בכל בתי הספר שבאזור. כל השבוע הוא עסוק במבצועים של יום שישי. ביום שני הוא קונה בקבוקי מים לטנקים. ביום שלישי הוא ממלא את המכלי דלק של הטנקים. ביום רביעי הוא משיג בחורים שיפעילו את טנק המבצועים. נשמע אדם מאוד עסוק. והנה השכן שלי, חיימקה. לא, זה משיחוי. משיחוי? כן, אני מכיר אותו. הוא תמיד חושב איך לזרז את ביאת המשיח עם עוד מצוות ועוד לימודי תורה. אני קורא לו משיחוי. ודמי שבלבטי מבל זני זכל תיגו במשיחוי, אלי תנקי של בסרבון ודגמור זוק נשאבס, ידר אילן, הלצח אבהבו תנקי של בסרבון. אנו רוצים משיח עכשיו, אנו רוצים משיח עכשיו, אנו רוצים משיח עכשיו, אנחנו לא רוצים לחכות יותר. שלום ברל, אתה רוצה לבוא איתי מחר למבצועים? וואו, דוד יעקב צדק. דוד יעקב תמיד צודק, אבל במה? ראינו אותך קודם מהמרפסת, ודוד שלי קרא לך משיחוי. לא רק דוד שלך קורא לנו משיחוי, כל ילדי צבאות השם נקראים משיחוי, כי אנחנו תמיד עסוקים בפעילות להבאת המשיח. בדיוק, הרגע שמעתי אותך שר, אנו רוצים משיח עכשיו, למרות שאנחנו לא בכינוס צבאות השם. כמובן, זו הסיסמה של צבאות השם, אנו רוצים משיח עכשיו, אנחנו מרוכזים כל הזמן בהבאת הגאולה, ועושים את כל מה שאנחנו יכולים כדי להביא את המשיח. אתה עוד תראה, הילדים, משיחוי, הם אלו שיביאו את המשיח תכף ומיד ממש. השאלה שלנו להיום היא, מדוע קוראים לילדים משיחי? בווידאו מספר 625 שאלנו אתכם, מהו סוג הכסף איתו נקנה את העולם ונהפוך אותו לבית להשם? והתשובה הנכונה היא, 3. מטבעות אמיתיים מעשים בשטח. והזוכה הוא החייל בצבאות השם, מנדלי אמיתי מיבנה. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילת בצבאות השם. בינה לאה חייטין מרחובות. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכי להיות חיילת נאמנה בצבאות השם, ולהעניק לרבי משיח צדקנו, נחת חסידי אמיתי.